היי. היום אני רוצה לשתף איתכם תרגיל קטן שאני אלמד גם מחר בערב של תמיכה נפשית שיתקיים כאן ברמת גן. וזה תרגיל שיעזור לכם אם יש לכם דאגה שאתם חושבים עליה כל הזמן. וזה תופס מקום בראש שלכם. ואתם מנסים לבוא ולנתח את זה מכל הצדדים באילוז'ן שזה יגן עליכם, מפני שאתם תהיו מוכנים. זה בכלל לא האמת. האמת זה כמו כאילו שיש לכם מחשב, והמחשב תפוס עם איזה מסמך ענק, ולכן אין מקום לפרוססור להתייחס לדברים אחרים. זה בדיוק מה שזה עושה במוח שלכם. אז דרך מאוד מאוד פשוט שמצאתי, לקחת כאילו חופשה מהמצב הזה, ולנוח נפשית, זה להחליט, הכל כל הזמן מתחיל עם מודעות והחלטה. אלה שני כלים מאוד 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 powerful. אז החלטה, לקחת חופש מהמחשבה הזאת, ולשים אותה על מדף דמיוני, מדף של החיים, מדף של אלוהים, מדף של איך שאתם רוצים לקחו למדף הזה, לשים את זה שמה ולדעת שאתם יכולים לחזור לזה מתי שאתם רוצים. כי מה שקורה לפעמים, כשאנחנו אומרים זהו, I'm done with that, נגמר, אני גומרת עם ההרגל הזה, אני גומרת עם המחשבה הזאת, יש פחד שבא מתחת הווילון של המודעות, שאומר לנו, וואו, אבל מה יהיה אם אני שוכחת ואני לא מוכנה אם משהו יקרה? אז כדי למנוע את הפחד הזה, אנחנו שמים את זה על המדף, ואומרים לעצמנו שאנחנו יכולים לחזור לזה מתי שאנחנו רוצים. אני מצאתי שזה מאוד מאוד יעיל גם איתי וגם עם הלקוחות שלי, ולכן רציתי לשתף את התרגיל הזה היום איתכם. תנסו, תראו אם זה בשבילכם, אם זה עוזר לכם. מצוין, אם זה לא עוזר לכם, אתם תלמדו משהו אחר. ביי בינתיים.